מאחל לכולנו כנס פורה ומוצלח. צריכים להיערך אל הלא נודע, וכשאנחנו חושבים על זה, ואנחנו חושבים על מערכות גדולות, כמו מערכת החינוך, השכלה הגבוהה והכשרות מקצועיות, זה באמת מאתגר ביותר. במרכז המושב שיתוף פעולה יוצא דופן של המכון הישראלי לדמוקרטיה ושל שלושה משרדי ממשלה, משרד הכלכלה, החשב הכללי במשרד האוצר ומשרד ראש הממשלה, שביחד פרסמו דוח שהוא בעצם מפת דרכים רגולטורית למשקיע שמבקש להקים מפעל תעשייתי בישראל. אנחנו נתייחס לזה עוד הרבה בהמשך היום, אבל כבר בפתח הדברים אני רוצה לברך את המכון ואת משרדי הממשלה על הנכונות לשבת יחד, ועל עיקל בעיניכם הדבר ששלושה משרדים ממשלתיים יושבים יחד, ועל הכיוון שהוא מאוד נכון בעיניי לתקוף את בעיית נטל הבירוקרטיה מהשטח. אני סבורה כי הגיע העת לקבוע את נושא שכלול ופיתוח שוק ההון הישראלי והפיכתו ליעד אטרקטיבי לגיוס והשקעה במקום מוביל בסדר היום הלאומי של מדינת ישראל. אלי הורוביץ וחבריו לפני עשור שתלו שתיל. Okay? השתיל הזה אמור להיות עץ גדול. הוא היום לא עץ גדול, אבל הוא כבר לא שתיל. יש לו קצת גובה כבר, לפעמים אפילו נותן פירות, כפי שראינו היום. וזה התפקיד של כולנו, ולשנים הבאות בעצם להפוך את זה לעץ בוגר ומלבלב.